השולמית הייתה בכרמים, כמו שעשתה כל יום מאז ילדותה. היה סוף היום, היא רצתה להספיק עוד שורת גפנים לפני שהשמש נעלמת. היא סדרה אשכולות בסל, בדקה שלא נמחצים, וקשרה גפן שנשמטה מהרוח. הידיים שלה הכירו את התנועה כמו תפילה שקטה. ואז היא הבחינה בו. לא עומד ומסתכל, אלא נראה שעובד. בקצה אחת השורות, הוא קרא ברך ובחן גפן כאילו היה עניין רציני. הרים עלה, בדק את החיבורים, העביר אצבע על האדמה. הוא לא נראה כמו זר שהלך לאיבוד, הוא נראה כמו מישהו שמודד את המקום, כאילו חשוב לו שהכל עומד נכון. השולמית נעצרה עם הסל ביד, הסקרנות עקצה אותה. היא התקרבה לאט, ניסתה להבין, וככל שהתקרבה, ראתה את הריכוז שלו, איך הוא נוגע בעדינות, איך הוא מביט לאורך השורה כאילו הוא רואה את הכרם כשלם. היא עצרה במרחק שמכבד. אתה מחפש מישהו? היא שאלה. הוא הרים אליה מבט שקט. לא, הוא אמר, רק מסתכל. היא הצביעה על העלה שבידו. זה לא רק מסתכל, היא אמרה. נראה שאתה בודק. חיוך קטן עלה על פניו. הרגל, הוא השיב. כשאני רואה מקום, אני רוצה להבין איך הוא עומד. היא אהבה את הדרך שבו הוא אמר את זה, כאילו המקום יכול להתמוטט. ומה אתה מבין מהבדיקה שלך? היא שאלה. הוא החזיר את העלה למקומו בזהירות, ואמר, הכרם טוב, אבל יש פינה שצריכה יד יציבה יותר. השולמית חיכה. בכרמים תמיד יש פינה כזאת. הוא קם לאט, ניער אבק מהברך, והביט שוב לאורך השורה. לרגע, היה במבט שלו משהו אחר. לא של עובר אורח, אלא של מי שמכיר אחריות, אפילו אם הוא לא אומר את זה בקול. אתה חקלאי? היא שאלה. לא בדיוק, הוא השיב לה, אבל יוצא לי לפקח מדי פעם. המילה הזאת נשמעה לה גדולה מדי בשביל כרם קטן בכפר. היא הרימה גבה. לפקח על מה? הוא חייך כאילו נזהר שלא להגזים. על דברים שחשובים לאנשים, אמר בפשטות. ואנשים לפעמים שוכחים כמה מקום יכול לספר עליהם. המשפט נשמע יפה מדי מכדי להיות סתם שיחה עם זר, אבל הוא אמר אותו בלי הצגה. כאילו זו אמת פשוטה. השולמית התקרבה עוד צעד ואמרה, אתה מדבר כמו מי שמכיר את העולם מעבר לכפר. ואת מדברת כמו מי שמכירה את העולם שבתוכו. המחמאה הייתה עדינה וצנועה, מספיק כדי להשאיר אותה שם עוד רגע. היא נשמה עמוק ושאלה את הדבר הפשוט, איך קוראים לך? ושוב, אותו הרגע הקטן של זהירות אלגנטית. הוא לא ברח מהשאלה, רק החליק ממנה. במקום כזה, השם חשוב פחות ממעשה, הוא אמר. השולמית צמצמה עיניים, חצי חיוך עלה על פניה. זאת תשובה של מי שיש לו שם, היא אמרה. הוא חייך וענה לה, אולי. היא נשענה קלות על הסל, כאילו בוחנת אותו חזרה. זה היה מוזר, אבל הדרך שבה דיבר הייתה שקטה, לא משחקת. וכאשר חזרה לעבוד, הידיים המשיכו באותו הקצב, אבל הראש כבר לא היה בענבים. האיש הזה מסתיר משהו, חשבה לעצמה. והסוד הזה, משום מה, גרם לה לרצות להישאר עוד רגע בכרם. בערב, כששבה לביתה, הכל נראה אותו דבר, אבל בפנים משהו זז. היא ניסתה לשחזר את השיחה כאילו הייתה סתם מפגש מקרי, כמו כל דבר אחר שפוגשים בדרך בחיים. אבל זה לא היה שם. כי מה שנשאר איתה לא היו המילים, לא המשפטים היפים, לא התשובות המתחמקות. נשאר איתה הרווחים שביניהם. השתיקה הקצרה לפני שענה, המבט שנשאר עוד שנייה יותר ממה שצריך. האופן שבו לא אמר שם, כאילו שם הוא דלת שאסור לפתוח. הימים הבאים עברו ברוך שקט. הוא הופיע, נעלם ושב, תמיד בלי הבטחות ובלי דרישות, כאילו נותן לזמן לעשות את שלו. בהתחלה השיחות היו פשוטות. הכרם, האדמה, הענבים. היא דיברה מתוך ניסיון, והוא הקשיב ברצינות מפתיעה. לפעמים מוסיף הערה קטנה שמרגישה כמו אחריות, לא כמו סתם סקרנות. לאט לאט, השיחות גלשו לחיים עצמם. היא סיפרה מעט על הבית, על הימים שחוזרים על עצמם, על העייפות שמתחבאת מאחורי השגרה. הוא סיפר פחות, אבל היה נוכח. מבט שנשאר רגוע, שתיקה שלא ממהרת לברוח, כאילו מבין גם בלי לפרט.
עם הזמן, היא התחילה להתרגל לזה שהוא שם. לא לחפש אותו בכוח, אבל לשים לב כשהוא לא שם. והוא מצידו התחיל להישאר עוד דקה, עוד 2, כאילו השיחה איתה נעשית המקום הכי שלב ביום שלו. ואז בלי להכריז, נכנסו גם המילים הרכות יותר, על געגועים, על לילות שהלב ער בהם, על הרצון להיות מובן. לפעמים הוא זרק משפט כמעט רומנטי, והיא ענתה בחצי חיוך שמסתיר התרגשות. וככה נוצר ביניהם ניצוץ קטן. לא שערה או הבטחה גדולה, רק תחושה חדשה של חיבור. כמו אהבה שמתחילה להתקרב, בזהירות, לפני שהיא מעיזה לקבל שם. הלחישות לא היו בבת אחת, הן זחלו. תחילה היו רק מבטים. נשים שעצרו שיחה בדיוק כשהשולמית התקרבה. הגברים שעקבו בעיניים אחרי הזר השקט, ואז החליפו מבטים ביניהם. ואז זה התחיל לקבל מילים, חצאי משפטים, רמיזות שנזרקות במקרה. מי הוא? מאיפה הוא בא? למה הוא תמיד ליד הקרמים שלה? המילים לא נאמרו בקול רם מול פניה, אבל הן הגיעו אליה בסוף. בהתחלה היא ניסתה להתעלם, אמרה לעצמה שזה טבעי. כפר קטן, כולם יודעים הכל. אבל הלחישות לא נעלמו, הן רק התאבו. אפילו בבית זה חלחל. אמא שלה שאלה כבדרך אגב, כאילו מדובר בפרט חסר משמעות. מי אותו האדם שיושב לידך כל כך הרבה? השולמית פתחה את פיה, ואז סגרה, כי אין לה תשובה. וזו הייתה הבושה הקטנה שלה. לא שהוא שם, אלא שהיא לא יכולה להסביר למה. היא לא יודעת לומר, הוא כך וכך, הוא בנו של. לא יכלה לתת לאנשים שם להחזיק בו, כדי שיניחו לה. רק היא ידעה משהו שאי אפשר להסביר במילים. הנוכחות שלו לא מרגישה זרה. הוא מרגיש כמו בית. כמה ימים עברו, והוא לא הגיע. לא ליד הבאר, לא בקצה הכרם, לא בשביל שבו תמיד הופיע כאילו במקרה. בהתחלה השולמית אמרה לעצמה שזה כלום. אנשים באים והולכים, זרים לא נשארים. אבל ביום השני היא כבר שמה לב לשקט. ביום השלישי השקט נהיה כבד מדי, כאילו משהו במרחב חסר. לא רק אדם, אלא נוכחות. היא הופתעה לגלות כמה זה כואב. כמו חור קטן בלב שהולך ומתרחב. געגוע לאדם שהיא אפילו לא יודעת את שמו. געגוע למבט שלו, לשקט שלו, לשיחות הקטנות שהפכו פתאום לבית. בלילה הרביעי היא שכבה על מחצלתה. עיניה פקוחות. המקום שבו נרדמה כל חייה הרגיש פתאום צר מדי ללב שהתעורר. אם הוא לא בא, חשבה לעצמה, אולי זה סימן. אבל הלב השיב לה בתחושה. היא קמה, בלי לומר מילה לאף אחד, ויצאה אל הדרך. הכפר היה דומם, השבילים נראו זרים בלילה, והצעדים שלה היו בטוחים יותר ממה שציפתה. לא כי ידעה לאן היא הולכת, אלא כי לא יכלה להישאר. ככל שהיא התרחקה, כך הרגישה פחות כמו נערה, ויותר כמו אישה שבוחרת. היא יצאה כי הגעגוע כבר נהיה חזק מהבושה. השומרים ראו אותה חולפת. נערה, אמר אחד מהם, הלילה הוא לא מקום לשיטוט. היא עצרה לרגע, נשמה עמוק והודתה לעצמה בקול. אני מחפשת אותו, היא אמרה. אני לא יודעת לאן ללכת, אבל אני הולכת. השומר הסתכל עליה בתימהון, ואם לא תמצאי אותו? היא הרימה מבט אל החושך שמעל הדרך, אל השמיים שאין בהם תשובה. אם אלוהים ירצה, אמרה בשקט, אני אמצא אותו. הם הניחו לה לעבור, וכשהיא המשיכה, הלילה לא הרגיש מאיים יותר, רק מלא אפשרויות. השחר עלה לאט, כאילו מפחד להאיר את העולם. השולמית הלכה כל הלילה, הרגליים כאבו, האבק נדבק לשולי סמלתה, אבל הכאב לא היה הדבר העיקרי. הדבר העיקרי היה הלב, אותו חור קטן שהלך איתה בכל צעד. כשהאור התחזק, היא מצאה את עצמה רחוק מביתה, בקצה כפר אחר. קרמים זרים נפרסו לפניה. שורות מסודרות יותר, אדמה כהה וריח אחר באוויר. היא עצרה, מותשת, כמעט מוכנה להאמין שטעתה. ואז היא ראתה אותו. הוא היה שם, כאילו תמיד היה שם. לא מחכה לה, פשוט עובד. כפוף ליד אחד הגפנים, בוחן עלים, מסית ענף, מעביר יד על הגזע בעדינות, כאילו מקשיב למה שהקרמים מספרים. רגע אחד היא עמדה והביטה. הכעס, הגעגוע, ההקלה,
הכל התערבב לה בפנים, עד שהיא לא ידעה איזה רגש בא קודם. היא התקרבה, והוא הרים אליה מבט. ברגע שראה אותה, משהו בפניו התרכך, כאילו גם הוא נשם סוף סוף. השולמית עצרה מולו, בלי אוויר. לא הגעת, היא אמרה, והקול שלה רעד למרות שניסתה להיות חזקה. כמה ימים חיפשתי אותך בעיניים, ואז חיפשתי אותך ברגליים. היית חסר לי. הוא לא חיפש מילים יפות, רק הוריד את היד מהגפן, ונעמד מולה כאילו אין כבר לאן לברוח. גם את היית חסרה לי, אמר בשקט. אבל הכרם הזה צריך בדיקה. יש פה פינה שנחלשת. זה היה הרגע שבו משהו בה נשבר. עוד כרם? היא שאלה, והפעם הכעס יצא קצת, קטן, אבל חד. אתה נעלם ימים, ואני הולכת לילה שלם, ואתה מדבר איתי על כרם זר? הוא שתק, ולרגע היה נראה שהוא רוצה לומר את האמת, ואז להסתיר אותה שוב. די, היא אמרה, אני לא יכולה יותר עם ההתחמקויות שלך. הקול שלה רעד, אבל לא נסוג. איך קוראים לך? הוא עצם את העיניים לשבריר שנייה, כאילו מוותר על משהו שהיה לו קל להחזיק, ואז פתח אותם ואמר, שלמה. השם נחת ביניהם כמו אבן. השולמית קפאה. שלמה, חזרה בלחש. שלמה המלך? היא שאלה, בקול שלא היה בו אשמה, רק הלם. הוא הנהן. כן, שלמה המלך. העולם סביבם נעשה שקט יותר. אפילו הציפורים, אפילו הרוח, עצרה לרגע. השולמית נשמה עמוק, כאילו האוויר השתנה. היא הביטה בו מחדש, והפעם ראתה את מה שלא העזה לראות קודם. השליטה השקטה במבט, האחריות בתנועה, הזהירות במילים, הכל פתאום התחבר, והלב שלה פעם מהר. למה? היא התחילה, ואז הקול שלה נחנק. למה לא אמרת לי? הוא הביט בה ברוך. כי פחדתי, הוא אמר. אם היית יודעת מההתחלה, היית רואה קודם את הכתר. הוא נשם עמוק והמשיך. והכתר עושה רעש, הוא משנה שיחות, הוא משנה מבטים, הוא משנה אנשים סביבי. אני רציתי שקודם תראי אותי, לא מלך בכרכרה, לא שם שמרעיד את כל הכפר, רק אדם שיכול לבוא לשבת לידך ולדבר על גפן, על לילה, על רוח, בלי שכולם יעמדו בינינו. היא הורידה מבט לרגע, ואז הרימה שוב. ההלם עדיין היה שם, אבל מעל ההלם עלתה התרגשות רכה, כמעט שמחה. אני הלכתי כל הלילה בשביל אדם שאין לו שם, אמרה בשקט. שלמה חייך חיוך קטן, חשוף יותר ממה שראתה אצלו עד עכשיו. השולמית נשמה, והפעם הנשימה יצאה כמו שחרור. היא לא ידעה איך מתנהגים מול מלך, אבל היא ידעה איך מרגישים מול אהבה. היא הבינה באותו הרגע, הסיפור שלהם לא התחיל בארמון, הוא התחיל בכרם, במבט שקט, ובקשר עדין שנבנה בלי רעש. לפעמים, הדרך הכי יפה באהבה הוא לא ההצהרה, אלא הדרך. כשלא יודעים מי האדם ומה יש לו, נשאר רק דבר אחד, מה הרגש שהוא מציף בלב. כי אהבה חזקה לא מתחילה במה שמרשים את העולם, אלא במה שנוגע בלב, בלי רעש.